סוריה ישר, אני רוצה להזכיר לכם, אפילו יצא סרטון שלו משחק כדורסל עם הנשיא הסורי. אם הייתם מצפים שהוא ייפגש עם מקבילה הישראלי, אז זה לא קורה, הוא פוגש את יד ימינו של ראש הממשלה שלנו בעניין הזה. נכון, אבל אל תחווה כל כך. בכל זאת, שר החוץ הסורי נראה שחקן ממש טוב בסרטון, אבל בכל מקרה, הוא אמור להיפגש עם יד ימינו של ראש הממשלה, אחר רון דנבר היום בפריז, וגם בתיווך אמריקנית, שמה שאנחנו מבינים זה בדיקה שאמורה לעשות נתונים ביטחוניים כדי שיראו את מה שקרה בסוריה, כלומר טבח בדרוזים והתערבות ישראלית מסיבית לא יחזרו על עצמם. אני מניח שהם ידברו על עוד דברים, אני חושב שבצד של נורמליזציה לא, אבל עצם העובדה בין שר החוץ הסורי לבין בכיר ישראלי, בכיר מאוד ישראלי, עברו אחרי שישראל תקפה את ארגון האפשרות ומשרד הביטחון הסורי. אני אזכיר את היותר הזה שתוך כדי שישראל תקפה את ארגון האפשרות הסורי, ותוך כדי שהיא תקפה את דרום סוריה, היא המשיכה את השיחות של הבחירות הסורי.